פתח, קדימה, מאיר פיסינגר, פתח ושלח לי הוכחות, אני והקהל שלי אוהבים הוכחות. אין בעיה, בכיף. אמרתי מיליון שש מאות, עכשיו זה מיליון מאה, מה נשרפתי? החברה שלי בדובאי עוסקת בכל מה שקשור לעסקים שלי באינטרנט. שמעתי עסקים באינטרנט, אני מנסה להבין מה הם עושים. והחלטת להעביר את כל החיים שלך לשם, לא קצת בודד בדובאי? אומרים שבפסגה זה בודד לפעמים. זה מסעדה מאוד יוקדת עם מול הברות של חליפה. השולחן שלנו עלה ה-18,000 שקל באותו ערב. סבבה. אבל זה בסדר, כי השולחן שלידינו הוציא 700,000 שקל באותו ערב. ואתה בטוח שאין איזה... אתה חייב להישאר? מה, אתה תפסיד שקל? אני לא יודע, אני מנסה לא לה <laughs> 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 אז ברוכים הבאים לפרק השביעי בעונה השלישית של הפודקאסט שלי, אחרון במקלחת, והיום אורח סופר מיוחד, מאיר פאקינג פיסינגר, בן אדם! איזה כיף לראות אותך. האמת שניסינו כבר הרבה זמן לתאם את הפרק הזה, זה קצת קשה עם זה שאתה חצי מהחיים שלך בדובאי, תכף נדבר גם על זה. אז בגדול, הפודקאסט הזה, ואני תמיד מסביר בתחילת כל פרק, זה בעיקר לחיילים, זה הקהל ליד שלי, זה מי שצופה בפודקאסט שלי, ואני מביא לפה אנשים שמסקרנים את קהל החיילים. אני מניח שאין חייל שלא ראה או שמע את הפרצוף שלך בשנים האחרונות, והבין שמאיר פיסינגר עושה הרבה כסף. אני מניח שמה שמעניין אותם זה פאקינג איך. אז בוא שתף קצת על עצמך, מי אתה, מה אתה עושה היום בחיים לבודדים שעדיין לא מכירים, כולי אוזן. העונג שלי כולו, העונג שלי להיות פה שלי כולו. כן, מאיר פיסינגר, התפרסמתי בגיל 16, מזה שעשיתי את המיליון הראשון, בגיל 16. בגיל 16 הדפסת מיליון? בגיל 16 עשיתי את המיליון הראשון. רגע, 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 זה טיפה טריקי, בוא נדייק את זה. מה זה אומר עשיתי את המיליון הראשון? הגעתי למחזור הכנסות של מעל מיליון, מיליון ושש מאות. יפה מאוד, מכובד בטירוף. נכון. יפה מאוד. אוקיי, סבבה. אז בגיל 16 עשית מיליון שקל? איך מתפרסמים מזה שאתה עושה מיליון שקל בגיל 16? זהו. שאחרי שעשיתי את, ה... את המיליון בגיל 16, התחלתי לפרסם קורסים לגבי התחום ממנו הרווחתי אותם. Mm -hmm. וזה הגיע יחד עם תקופת הקורונה, וזה נהיה ממש פופולארי ברשת, אז פשוט זה התפרסם. זאת אומרת, מה התחום אגב? דרופשיפינג בי. -בי. דרופשיפינג. עשית, אתה ילד בן 16 עכשיו? כן, מגיל 15. 15, יש... <laughs> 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 יושב בכיתה. איזה כיתה היית? ט'-ח'? זה היה גיל? כן, okay, משהו כזה. אוקיי, okay, זהו, יושב בחטיבה, מתחיל לעשות uh, דרופשיפינג, מגיע בגיל 16 למיליון -600, 600 הכנסות לעסק שלך? חיובי. אני חייב לקחת את זה קצת אחורה. מאיפה שמעת על זה פעם ראשונה? מדרופשיפינג? כן. Okay. בגיל 14, מישהו שעבדתי אצלו בסתם איזו עבודה, הוא פשוט אמר לי, שמעתי על דרופשיפינג בייבי, אני לא יודע אם להיכנס לזה או לא להיכנס לזה. אוקיי. Okay. בסוף אני נכנסתי לזה, והנה אנחנו כאן. מאיפה למדת? לקחתי קורסים בתח Um, קורס אחד ספציפי שהיה מאוד יקר, בפרט למישהו בגיל, בגיל שהייתי. קורס מהאונליין? כן. Okay. איך ילד בן 14 משלם על קורס מאוד יקר? זהו, כסף? שאני די חסכתי כסף מזה שהסתובבת עם כלבים בשכונה מגיל 12. אוקיי, okay, יש לך מוסר ו... עבודה של מודר פאקר. כן, okay, הייתי כל יום חוסך 20 שקל. כל יום 20 שקלים הייתי okay. חוסך. היה לי כספת שזרקתי את המפתח, ואז היה לי כספת 20 שקלים נכנסו כל יום במשך כמה שנים. כשפתחתי אותה היה שם 10,000 שקל. וואו. Wow. כן, okay, אז קניתי טלפון וקניתי קורס. אוקיי, okay, מגניב. אנקדוטה קטנה, אגב, בנוגע ל-20 שקל האלה. אני, כשהייתי קטן, אני גם הייתי חוסך כסף, הייתי מחלק עיתונים ב ברחוב בהרצליה. Uh, לא יודע למה, אבל אהבתי לאגור לה אצלי. ולא סתם, אהבתי לאגור את זה בצורה של 20 שקל, כי זה הרגיש yeah, לי אה, הרבה. לא. כשהיה הרבה, הייתי פורט גם, הייתי הולך לסופרים וזה, פורט לי שיהיה לי רק שטרות של 20, <laughs> זה הרגיש בוחה. 아, כי זה הרגיש בורחם. אה, כי אז אני מרגיש הרבה. Yeah. <laughs> לא, אני פשוט הייתי מקבל שטר של 20 שקל כל יום. על כל הוצאה של כלב. כן, okay, חצי שעה, okay, 20 okay. שקל. סבבה, okay. אז אתה בגיל 14 החלטת לבזבז את כל מה שחסכת על אייפון ועל uh, קורס דיגיטלי לעשות דרופשיפינג. נכנסת לעולם הזה, מתחיל, ומה... איך בשנייה עושים, uh, כאילו, בשנה אחת, uh, תלוי מה ההגדרה שלך לנורמה. כל מי שהיה נכנס באותה שנה לדרופ שיפינג והיה משקיע באיזה קורס היה יכול לעשות מיליון שש מאות? אני לא יודע על גבי אנשים אחרים, אני יודע מה אני עשיתי. מה עשית שעבד לך? אני, קודם כל, בקורס בהק... הספציפי עליו דיברנו, אני לקחתי אותו והוא לא היה כזה טוב, אז לקחתי עוד שיעורים פרטיים מהרבה מאוד אנשים מארץ ומהעולם כדי לנסות ללמוד את בצורה הכי מקיפה כשאני נכנס למה שאני נכנס עד הסוף, וכנראה שנכנסי מספיק טוב. אשכרה, yeah. מה מכרת בדרופשיפינג הזה? הכל. הרעיון של דרופשיפינג, אני לא יודע אם אתה מכיר. בקושי? אבל הרעיון הוא שאתה לא צריך, uh, אתה לא צריך לקנות את המוצר בשביל למכור אותו. Okay. כלומר, אם אתה, אם אתה כרגע, לצורך הדוגמה, רוצה לפתוח חנות פיזית, אז אתה קונה חולצה בעשרה שקלים, מנסה למכור אותה בעשרים שקלים. לא מכרת בעשרה שקלים, אז כמובן, לא מכרת בעשרים שקלים, הפסדת את העשרה שקלים. נכון. אתה מבין מה אני מתכוון? נתקעת עם סחורה? הרי קנית מוצר בעשרה שקלים. <ח> אתה מנסה למכור אותו ב-20, אף אחד לא קונה, הפסדת 10 שקלים. הרעיון של דרופשיפינג זה שאתה עושה אותו דבר אונליין והפוך. אתה לוקח מוצר ב-10 שקלים, אתה לא קונה אותו, אתה מעלה אותו לחנות שלך ב-20 שקלים. אם מישהו קונה ממך ב-20 שקלים, אתה מגיע, ואז מתוך ה-20 שקלים, אתה קונה, אותה, אתה קונה את החולצה ב-10 שקלים ישירות בשביל הלקוח שלך. ככה שאתה לא מתעסק בסחורה. למה שמישהו יהיה מספיק פרייר כדי לקנות ממך חולצה ב-20 שקל, שמתחתיך יש משהו ב שקלים? כן, זו, זו הייתה הש הרעיון הוא שככה מסחר עובד בסופו של דבר, כמו שאתה פראייר לקנות חלב בחמישה שקלים, שאתה יכול ללכת למחלבה ולקנות אותו בשלושה שקלים. הרעיון הוא ככה מסחר עובד בסופו של דבר, הכל אתה קונה בזול ומוכר ביקר יותר. כן, מה anime, שאנחנו עושים למחלבה, את זה באותו דבר אונליין. כן, אבל המחלבה נמצאת במחלבות גד ואני עכשיו, <trochę> <גד> <כ parallels> ואני בעתר, אני באתר, אני באיביי זה קורה? כן. זה קורה באיביי או באמזון? זה קורה באיביי. אז צריך מטומטם כדי לא לגלול עוד שתי קלילות למטה. כן, נכון, אבל אנחנו לא לוקח ب... אני מחשיב את זה כמו המחלבה, כשאתה אומר שהיא רחוקה, אני לוקח מאתרים שהם פחות פופולריים, כמו עלי אקספרס לצורך הדוגמה. אוקיי. Okay. זו השיטה עצמה. אוקיי, mm -hmm. okay, אתה הולך לעלי אקספרס, שזה אתר שהוא הרבה פחות טוב מאיביי לפי הדירוג שלו. בארצות הברית אנשים בכלל לא מסתכלים על עלי אקספרס אלא רק על איביי. Mm -hmm. באמצעות שיטות מסוימות, אתה מוצא את הספקים הכי טובים בעלי אקספרס, ואז אתה מעלה את זה לאיביי. אשכרה. ואז אתה בעצם, אתה לא מתחרה עם עוד אנשים באיביי. מי שנכנס לאיביי לא יודע שהוא ק אוקיי, okay, נראה לי, לי שקלטתי את הקטע, אז אתה זיהית פשוט מלא מלא מוצרים באלי אקספרס, אמרת, יאללה פאקיט, בוא נעביר אותם למכירה באי-ביי, -E וזה פשוט עבד, אנשים היו קונים בערימות? אנשים היו קונים, כן. ואתה צריך לדאוג לשילוח בין לבין, כאילו? זהו, כי אוקיי, השילוח לא עובר דרכך. אם יש כאן גוף אחד, שתיים והקונה... בוא נגיד באמזון אז... עכשיו יש באיטליה את הכלב... הכלב וזה, וזה. בוא נגיד הכלב הזה עולה באלי אקספרס 10 שקלים. אוקיי. Okay. אוקיי? Okay? אני מעלה אותו לאי -E ב-20 שקלים. ו עכשיו, מה לגבי איטליה? לא הבנתי. הכלב הזה, מייצרים אותו באיטליה. בוא נגיד בסין. אלי אצפס זה סין. בסין, סבבה, סבבה. בסין, עשרה שקלים. עכשיו מישהו מארה״ב מגיע וקונה אותו ממני. אני כאן. בישראל. בישראל. עכשיו, אני רואה אותו בעשרה שקלים, אני מעלה אותו שקלים. מישהו מגיע וקונה שקלים, אני אומר לספק בסין, אחרי שאני משלם לו עשרה שקלים, אל תשלח אליי, אלא תשלח ישר ללקוח שלי. ככה שאני לא מתעסק עם הסחורה. וואו, אוקיי, ואם הוא כן, זה היה לאחריותי בסופו של דבר, אבל בגדול, זה מה שאנחנו מוצאים, את הספקים הטובים, שלא מפשלים. תמיד יש את הפישולים, אחד ל... לא. אבל ברעיון, תמיד יש את האכזרות ואת הדברים, אבל ברעיון, השיטה עובדת, מצוין, והוא שולח, והכל טוב ויפה. אוקיי, okay, סבבה, יאללה, תפסת את הבוננזה, נכנס, זה היה כאילו בין הראשונים שעושים את הדרופשיפינג, או שזה היה קיים הרבה לפניך? תראה, כל, כל השיטת מטמיד? מסחר בכללי של לקנות משהו בזול ולמכור אותו ביקר יותר, mm -hmm. זה קיים אלפי שנים. הבנתי. מאז שנכנס האינטרנט, אז זה מתבטא בצורה שונה. כגון השיטה הזו. מתי היה השיא של זה, אגב, של הדרופשיפינג? מתי היה השיא של דרופשיפינג? כן, מתי... זה תמיד בעלייה, תמיד עוד אנשים עדיין נכנסים... עדיין בעלייה? תמיד אנשים נכנסים לקנות. תמיד יהיה בן אדם שרוצה לקנות את המוצר באיביי. <אח> תמיד נכנס הבן אדם. אנשים אומרים דרופשיפינג מת, דרופשיפינג לא מת. אני לא מפסיק לשמוע את הדבר הזה. תמיד תמיד... אוקיי, okay, זה נחמד. אנשים שאומרים דרופשיפינג מת, זה אנשים או שלא רוצים להשקיע מספיק, או שרואים את זה ולא, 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 ולא מוכנים לה אבל הרעיון אם בן אדם בארצות הברית מתעניין בכלב ב-20 שקלים, ואני מגיע ומצליח למכור לו את הכלב ב-20 שקלים, זה פשוט עובד. ההיגיון שלי אמר שכל כך הרבה אנשים קלטו שדרופשיפינג זה דבר כל כך רווחי, שכולם רצו לעשות את זה, אז כאילו הציפו את כל אי-ביי בכל הדברים של אמזון. אני, אני טועה? גם אם נכנסים עוד הרבה מאוד קונים לאי-ביי, עדיין נכנס, גם אם נכנסים הרבה מוכרים, דרופשיפרים כן. לאיביי, עדיין יש פי כמה וכמה, מוכר, כמה, כמה וכמה קונים שהם נכנסים בכל יום. אז אתה טוען שדרופשיפינג לא מת. אני טוען שדרופשיפינג לא מת, בוודאי שדרופשיפינג לא מת, דרופשיפינג עובד, אני ותלמידים שלי מרוויחים מזה כסף. אתה עדיין מרוויח מזה כסף? אני גם מרוויח מדרופשיפינג. יותר כן. מהמיליון שהרווחת כשהיית בן 14? אני עדיין מרוויח כל מיני דברים שאני עושה באינטרנט, כן. וואלה. אוקיי, okay, מעניין, סבבה. זורם איתך, אז אנחנו בני 16, סליחה, לא 14, אנחנו בני 16, דפחנו מיליון 600 קופה, שאפו על זה באמת, מצדיע לך, אחי... כן, אפשר לראות את זה בחשבונית ירוקה, אתם מבינים, אנשים לא מאמינים, אפשר לראות את זה בחשבונית ירוקה. לא, זה מטורף, אני כן. מאמין, אני, אני מכיר את הספקט. אפשר לפתוח את זה, אתה יודע. 아, פתח. חושב. פתח, קדימה, מייל פיסינגר, פתח ושלח מאיה. לי הוכחות, אני והקהל שלי אוהבים אין הוכחות. אין בעיה, בכיף, אחי. <laughs> אני אאמת אתכם, אני מכיר את חשבונית הירוקה, אל תדאגו. אין בעיה, אין בעיה. אני מקווה שיש לי עדיין את המשתמש שמה, כי אני כבר לא משתמש בהם, אבל ננסה. ענק, ענק, ענק. אמרתי מיליון שש מאות, עכשיו זה מיליון מאה, מה נשרפתי? אנחנו חוזרים, כי זה לקח קצת יותר זמן ממה שציפינו. בואו נראה את החשבונית ירוקה של מאיר פיסינגר, חברים. האם הוא באמת חצה את המיליון שקלים בגיל שש עשרה? אין בעיה בכלל. זהו, אז פתחתי עכשיו חשבונית ירוקה, נראה את זה למ� אשכרה. כן, שנת 2020, מהראשון לראשון עד ה ל-12. לא, זה באמת... אה, אתה רואה שם מיליון מאה, אבל אני חושב שחלק התנהל במקום אחר, היה שם מיליון שש מאות, אבל... תקשיב, ככה או ככה, מיליון שש מאות או מיליון מאה, זה... אומר, זה אותו דבר? זה חתיכת סכום לילד בן שש עשרה. כן, נעשה רענון, שלא יגידו זה. לא, לא, אני פה בלייב. זה חתיכת סכום לילד בן 16, אחי, שאפו ענק על זה, אין ספק, אבל... אוקיי, סבבה, אז עשית מיליון איך מתפרסמים מזה? מה, העלית לאינסטגרם, אני, מאיר, ילד בן 16, העליתי, עשיתי מיליון שקל? לא, שוב, אני, אני לא קלטתי שעשיתי מיליון שקל, רק אחר כך. אוקיי, אז מה קורה? אז מה קורה? מה קורה? שקל, אני התחלתי לה. לפרסם קורס על הדרופשיפינג ביבי, אמרתי, רגע, אני שלמתי 6,400 שקלים על קורס. אוף. אוקיי, על הקורס הראשון. אוף. שתתי עליו את כל הכסף שלי. לקחתי עוד שיעורים פרטיים מהרבה מאוד אנשים, אוקיי? אם אלה שמכרו לי קורס של 6,400 שקל, מכרו לי אותו, ולי יש היום פי ע ועדיין אנשים קונים מהם, למה שאני לא אמכור במחיר זול יותר? גם לעזור לאנשים, וגם לעשות כסף על הדרך. ואז העליתי את הקורס הראשון שלי ב-250 שקלים. קורס עם 15 סרטונים בלבד. באיזה פלטפורמה? איך ידעת לבנות קורס באיטאלי? בניתי אתר, היה איזה מישהו שעזר לי, סיפור מוזר, מישהו שפניתי אליו באיזה קבוצה של אין מושג מאיפה הגעתי אליו. אוקיי. Okay. הוא מין כיוון אותי, אבל בגדול אני בניתי... אנחנו בן 18 עכשיו. לא, עדיין בין סוף 16. סוף 16. סוף 16. אוקיי, סבבה, אנחנו בסוף גיל 16, החלטת שאתה יוצר קורס דיגיטלי, התחלתי לשחרר אותו ב-250 שקלים. נכון. ומזה מתפרסמים? מקורס דיגיטלי ב-250 שקל? ככל הנראה כן, היה הרבה ביקוש, כן, פרסמתי אותו. את האתר בניתי, את האתר בניתי רובו לבד, היה מי שדי כיוון אותי, אין לי מושג מי הוא, סיפור מוזר, בן אדם שאני ארבע שנים עובד איתו, אני מושג איך הוא נראה, או משהו ממש מוזר. זה לסיפור אחר. לא, כי טסתי אליו גם לקצה השני של העולם, עוד הרבה איזה עיירה נידחת עם 100 אנשים באיזה וילה מוזרה. בשביל שהוא יעזור לך לפתוח את זה? לא, לא, לא קשור, זה הרבה אחר כך. אוקיי, אוקיי, אוקיי. לפני שנה או משהו. אוקיי, גם משנה, סיפור אחר. בכל מקרה, בגדול את האתר בניתי לבד, עם קורס, כמובן, כמו שאמרתי, 250 שקלים. ומפיץ את זה ברשתות, פייסבוק, אינסטגרם? והתחלתי למכור את זה, כן, ברשתות, באינסטגרם קצת. אוקיי, okay, אבל יש סיבה שהתפרסמת, רגע, אני אחזיר את הכלף קקי שלי, יש סיבה שהתפרסמת בצורה כזאת גדולה? בוא, אתה בוטח ושרמוטה ברשתות החברתיות. אתה מציג את האושר שלך כלפי כולם, כי, כי אתה יודע שזה מה שמביא לך את הטראפיק הגדול הזה? תראה, בקורסים שלנו מה שאנחנו מוכרים זה ידע לאנשים. אוקיי. אוקיי, כאן אנחנו מוכרים ידע לאנשים. Mm -hmm. זה התפרסם, כי כנראה הידע מספיק טוב כדי שאנשים אוהבים אותו, ממליצים עליו ומביאים עוד אנשים. אתה טוען שאין את לזה עושים. קשר לגימיק שאתה ילד בן 16 שעושה מיליון שקל. בוודאי שזה גם מגניב לאנשים ללמוד ממישהו צעיר. ללא ספק. אוקיי. Okay. ובנוסף, לגבי האינסטגרם והאושר, אני מראה איך אני חי, וזה מה שנותן לאנשים את המוטיבציה. בוא נדבר קצת על איך שאתה חי. על איך אני חי? אתה חי בפאקינג דובאי, בן אדם? אני גר בדובאי, כן. מה הסצנה, למה? למה שאתה תרצה, אתה בן 20 היום, נכון? כן. למה שתרצה לעשות שף לדוב� בגדול בגיל 16, אחרי שעשיתי את המיליון הראשון, אז שנתיים טיילתי בעולם. עד גיל 18 הייתי חייל מזוודה והייתי ב-32 מדינות בעולם. מהכסף הזה? ביי. <אם> כן, וכמובן גם השכחתי לעשות כסף תוך כדי, כשאני מטייל בעולם, הרי הרעיון של כסף באינטרנט זה שאתה יכול להרוויח כסף בכל זמן מכל מקום. Okay, גם מהקורסים וגם מהדרופשיפינג, אני מתאר לעצמי. בכל מה שקשור לכסף באינטרנט. אוקיי. <אח> okay. וטיילתי הרבה בעולם, ויצא <אח> לי שהייתי... לבד? ילד בן 16? גם לבד, äh, כן. גם לבד, גם. Okay. בגיל 18 עברתי לגור בדובאי, אחרי שהייתי כמה פעמים בדובאי ואהבתי ופתחתי שם עסקים גם. וואנה. והיום אני שם, גם יותר נוח לי מבחינת העסקים שלי שנמצאים שם. איזה ו... עסקים יש לך שם? יש לי שם חברה בדובאי. שעושה מה? כל מיני דברים מאינטרנט, שקשורים לעסקים וכספים גם אינטרנט. כן. אוקיי, מגניב, סבבה. והחלטת להעביר את כל החיים שלך לשם, לא קצת בודד בדובאי? לא קצת בודד בדובאי. כן, שאלה עמוקה. כי מרגיש שאתה נכון. ואיך אתה עם זה? כן, יכול להיות. אומרים שבפסגה זה בודד לפעמים. אשכרה. כן. אתה אומר את זה עם קצת עצב, כאילו, זה לא, <אח> זה לא, <אח> לא קל ללך הלשון להגיד את <אח> זה. לא יודע לא, נאמר, לא, יש לי חברים תומכים, ויש לי חברים טובים שם, ואנחנו שם קהילה, ויש שם קהילה יהודית. ישראלים? כן. וואלה. כן. אוקיי. Okay. מאיפה נובע העומק, אז תחש לבחירה לעשות את זה מדובאי? כי אם זה באינטרנט ו... אז אתה יכול להיות בכל מקום. כן, אז למה לא, לא בישראל עם החבר'ה? או בתאילנד עם החבר'ה. עכשיו אתה בן 20, יש הרבה חבר'ה יוצאים לטיול גדול אחרי הצבא. אין ספור הכי של בנות ובנים ישראלים שהם שמחכים שם לחבר'ה. כן, הייתי, הייתי בתאילנד. Okay. חלק מהטעולים שלי, גם הייתי סוג של גר שם. <laughs> אמ... אבל לא, דובאי זה נוח, וכרגע אני בדובאי. אף אחד לא יודע על הנחיים יובילו, אבל כרגע אני בדובאי, כן? כי נוח כאילו מבחינה מיסויית, או כי... גם מבחינת מיסוי. מבחינת כן, מיסוי אין ספק. אני לא מאמין, אני מאמין, ש... אני מאמין שאנשים עשירים לא משלמים מיסים. מיסים מגיעים לקפוק את האנשים במעמד הביניים ובמעמד הנמוך. אנשים עשירים לא משלמים מיסים. חברות ענקיות לא משלמות מיסים, בדרך כזו או אחרת. אוקיי. Okay. זה חלק מה... מהסיסטם של... אתה יודע, של תלך ללמוד, תלך לבית ספר, אחר כך תלך לעשות צבא, אחר כך תלך לעשות תואר, אחר כך mm -hmm. uh, תגיע, ת, תעבוד אצל מישהו ותשלם מיסים. כאילו, זה חלק מהסיסטם שאני יצאתי ממנו עוד כשפרשתי מהבית ספר בגיל 16, אז המשכתי לצאת ממנו ככל הנראה. שמע, אני... אני מסכים איתך שאנשים עשירים משלמים פחות מיסים, אבל לא, לא משלמים בכלל. גם אני עושה מיליוני שקלים בשנה, ואני משלם חצי כמו ילד טוב. יכלתי להעביר את השם של החברה שלי לדובאי ולשים שם... זה חוקי לשים קוף שיהיה פיזית, ינהל את החברה שלך משם. אתה מכיר את העסק הזה? לא, לא מכיר. לא מכיר את הקונספט הזה? שם. אתה כאילו שם מישהו שינהל את החברה שלך שהוא גר בדובאי, ואז הוא לא צריך לשלם את המיסים על החברה שלך. לא, לא מכיר את זה. משחקי מס מעניינים. מעניין. אבל אוקיי, סבבה, קיבלתי. אז כרגע אתה בדובאי, אתה חי שם במלון? לא, יש לי נראה שם. שקנית? לא, לא קניתי שם דירה עדיין, אבל יש לי כרגע דירה שאני גר בה בשכירות. אוקיי. ובגדול, אני גם הולך להשקיע שם בנאדן בקרוב. מה אתה אומר? אחרי שהשקעתי בארץ, אז בקרוב גם שם. אה, בוא, אני חושב שראיתי בסטוריה שלך איזה יוחד פרויקט כזה שנכנסת אליו. מה זה, דירה על הנייר? כן, יום אחד קניתי דירה, כן. טוב, תשמע, זה מטורף, אחי. ילד בן 20 ש... בגיל 18 קניתי אותה. בגיל 18 קנית אותה על הנייר? כן, אני רציתי לקנות אותה בגיל 17. אבל מסתבר שאי אפשר. אז הייתי כזה, אוקיי, נחכה לגיל 18, ואז קנית דירה בגיל 18 ב-2.6 מיליון. ענק, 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 ענק. אוקיי, סבבה. אז היום אתה בדובאי, גר בדירה שכורה, כמה אתה מבזבז בחודש? כמה בן אדם שעושה מיליוני שקלים? מניח שאם בגיל 16 עשית מיליון שקל, היום אתה עושה הרבה יותר בחודש. איך החיים שלך נראים בתכלס ביום יום? איך החיים שלי נראים בדובאי ביום יום? כן, כמה אתה מפזר על עצמך? תלוי בחודש, תלוי אם יש טיולים, תלוי כמה טיסות, זה ממש תלוי. אבל חודש ממוצע שאתה גר בדובאי, אומר, אני לא סופר היום, לא סופר כמה פעמים גיהצתי את האשראי. אני לא סופר כמה פעמים גיהצתי את האשראי באופן כללי, זה מדהים. כי כאילו, אתה יודע, ברגע ש... זה מה שכיף, כי כאילו כשאתה מסתכל על... אני מדבר אם אתה לא מסתכל על דברים שהם, אתה יודע, דירה, <laughs> רכב, או <laughs> <עוד> דברים <laughs> שהם, כשאתה מסתכל ובודק, אז אתה יודע, זה, זה כיף לחיות מבלי להסתכל על כמה אתה מוציא. אבל כמה זה מגיע? נכון, אני הייתי צנוע אחי, 50-100 בחודש. 50-100. כן, בין לבין. וזה הצנוע שלך. כן. היה לך חודשים יותר פרועים? זה תלוי, אם אתה קונה רכב באותו חודש, אני מניח שכן, אבל... כן, היה חודשים פרועים. איזה אבל... רכב, נגיד, התפזרת עליו? זהו, אה, איך, ש... איך שיצא כאן בישראל טסלה. נכון. עוד לא היה לי רישיון בזמנו. ואיך שיצא, פשוט אני אוהב את אילון מאסק ואני אוהב את טסלה, ואיך שזה הגיע לישראל, פשוט הייתי בהיי, באותו יום פשוט קניתי טסלה. ועשיתי להם עברה בינקאית מלאה על הכסף. ענק. כן, בתשלום אחד. כמה עלתה? 192 אלף, כמעט 200 אלף. וואו, אה, דווקא זה נשמע יותר זול ממה שזה עולה עכשיו. אין לי מושג כמה זה עולה עכשיו, אבל זה, כן. אני שמעתי על אזור הרבע מיליון, טוב, אולי זה יתייקר עם הזמן. כן, יכול להיות, יכול להיות, אתם כל הזמן משנים את הזה. על מה אתה נוסע בדובאי עכשיו, אני אוהב נהיגה בכללי. אני, כשאני באירופה והייתי בגרמניה ושכרתי שם רכב מטורף, mm -hmm. ויש שם את ה... איך קוראים לכביש הזה, שהוא בלי הגבלת מהירות בכלל, וזה מטורף. בדובאי הבעיה... מה זה בלי הגבלת מהירות בכלל? בגרמניה אין הגבלת מהירות. רק <אז> כששכרתי שם רכב... על מה נסעת ולכמה הגעת בן זה הדבר? היה... אוי, זה היה... הם לא הסכימו להביא לי, להביא לי רכב. הייתי בן ש... 17, ש... ש... אני חושב, או כמעט 17, אני לא בטוח. אבל הייתי מתחת לגיל 18, והם לא הסכימו להביא לי רכב חברת השכרה, עבדתי לא על כל לך. החברות. בדבר, הם הסכימו להביא לי פג'ו ברכבים כאלה. שפותחות במקסימום ל-120, נכון, אם אתה יכול אותם. אוקיי. נכון, ורציתי ממש לנסוע בכביש של גרמניה, בלי הגבלת מהירות. זה מין חלום שהיה לי, והייתי שם בגרמניה לעסקים, אז אמרתי, אוקיי, אני חייב להגשים את החלום הזה עכשיו. וגם היה לי נסיעות מאוד ארוכות. הלכתי חברה, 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 חברה. הייתה חברה אחת שהסכימה אאודי ספורט מסוימת. אוקיי. לא זוכר בדיוק איזה דגם, אבל זה היה התענוג, אחי. לכווי הגעת? אני מספק אם הגענו לשלוש מאות. וואו, אחי, זה המון. כן. אי, מלא. אחי, זה נשמע חלום, אני אגיד לך את האמת, לחיות בחמישים, מאה אלף לחודש, בלי ספירה, כאילו, על כמה אתה מגהץ. על מה הולך כזה הרבה כסף? נתנטו על מגורים ו... לא, זה תלוי. גם, גם קודם כל מגורים, המחיה בדובאי די יקרה. כאילו, תלוי. המחיה הבסיסית בדובאי לא יקרה, כל מה שקשור למעבר לבסיסי הוא מאוד יקר. אם אתה רוצה להיות שיח. כלומר, לא רק אם אתה רוצה להיות שיח, אם אתה עושה משהו שהוא לא בסיס. כלומר, בסיס, אם אתה קונה חלב במכולת, זה זול. אוקיי. אם אתה קונה... הבסיס, מגורים פשוטים, זה זול. אבל כל מה שקשור למעבר לבסיס, להתפנק, להיות במגדל מגורים יוקרתי, אז אתה מתחיל בשכירות של 20 אלף בחודש. עכשיו כמה אתה משלם שכירות? כמעט 20. כן. אז לא, אני מדבר בדיגם, שזה שקל, כן. אוקיי, הבנתי, הבנתי, סבבה. וואלה, שווה לגמרי, וכל כמה זמן אתה מגיע לישראל? האם זה תלוי, אם יש לי פגישות ודברים שאני צריך לעשות כאן, אני מגיע לכמה ימים, חוזר, אז עכשיו כאן הגעתי לפני שלושה ימים. יאללה, ולכמה זמן אתה נשאר פה תכלס? לא באמת יודע. גם אני כל מקום שטס אליו בעולם, אני אף פעם לא הזמנתי כרטיס טיסה חזור. מה זאת אומרת? שאני טס כיוון אחד. אם אתה יודע שאתה צריך לחזור ל... אני מזמין את כל הטיסות שלי באותו י פשוט מזמין באותו יום, מקסימום יום מוקדם במקרים נדירים. טוב, לדירים. כי כבר אין משמעות לאם זה יותר יקר או שזה כאילו לא אכפת לא רק, קודם פחנית כל, כל <קראת> אני חושב שזה אותו מחיר, אבל שתיים זה פשוט הרבה יותר נוח להזמין באותו יום לעלות על הטיסה ולקפוץ. <laughs> אני מתכוון... שהמחיר הוא לא פקטור זה הרבה יותר נוח. יכול להיות. אומרת ה... בחופש כלכלי כאילו אפשר... מה הגדרה לחופש כלכלי? הגדרה לחופש כלכלי מבחינתי זה כשלך יש מספיק כסף שיכול לשבת בצד בהשקעה מסוימת בלי סיכון בכלל והיא תקלקל אותך, האחוז תשואה שלה תקלקל אותך למשך כל חייך גם אם לא תעבוד יותר. ברמת לא... חיים שאתה רוצה לחיות בה. תלוי לא מה... מהגד... אה, אוקיי, ההגדרה שלך זה תקלקל אותך לכל ימי חייך, זה ברמת חיים שאתה רוצה לחיות ברמת בה? ברמת חיים החלומית שלך. עכשיו, נו, 50-100 אלף, די, אתה חי ברמת, חלומ... ברמת חיים החלומית שלך. לא, אפשר יותר? תראה, תמיד אפשר יותר, וזה כאלה, כי אני מדבר עם חברים שלי, ולפעמים יש לי חבר שאומר, מאיר, אני נמצא עכשיו ב-20 לחודש, החלום הכי גדול שהוא להגיע ל-50 בחודש. אני פוגש אותו אחרי כמה חודשים, הוא אומר לי, מאיר, הגעתי ל-50 בחודש, אבל 100 בחודש יסדר אותי. אני פוגש אותו אחרי חודשיים, הוא אומר לי, מאיר, הגעתי ל-100 בחודש, אבל תשמע, אם היה לי 250 בחודש, זה היה מטורף. ואני מדבר איתו, וזה ממשיך. ואחרי כמה חודשים, מאיר, אני 250 בחודש, אבל תשמע... אם החברה שלי תעשה 700,000 בחודש, זה יהיה מטורף. יש כמה החברה שלך ועכשיו... תעשה, כי זה כבר מגדיל את אותך ואת הכלי כן, לא, אני, ו... אני מתכוון, הרעיון שאני מתכוון, הרעיון, למה שאני בא להגיד, נכון. זה שכשיש לך ח... 100, אתה רוצה 200, כשיש לך 200, אתה רוצה 400, נכון, תמיד אתה רוצה יותר. נכון, אבל תסכים איתי שגם אם תחיה בישראל, גם אם תחיה בדובאי, קשה, קשה להוציא יותר מ-100,000 שקל ב... בחודש על רמת לא, חיים. לא, חיים. לא. חיים שזה... לא קשה להוציא יותר מ-100,000 לא שקל. קשה... את... טוב. אני חושב שאתה מגזים. על מה אתה יכול להוציא כבר? <כמה, כמה זה מאה שק... בחודש? זה 3,000 שקל ביום. הוצאה אישית? זה 3,000 שקל ביום. על מה תוציא? גם אם תאכל בוקר, אמצע, צהריים, ואחרי צהריים, צהר, בערב לא ולילה, במסעדה לא אתה לא מגיע לזה. תלוי. בדוביי. תלוי איזה מסעדה. אוקיי, okay, אתה יודע מה? אני הייתי במסעדה בשנה החדשה, בדובאי. אוקיי. Okay? Okay. Okay. אני וחברים שלנו, אני, חבר שלי ואשתו. היינו שם, שלושה אנשים, בשנה החדשה בדובאי, מול הבורד של חליפה, במסעדת גל. זה מסעד מאוד יוקרתי מול הבורד של חליפה. השולחן שלנו עלה 18,000 שקל באותו ערב. סבבה. אבל מה. זה בסדר, כי השולחן שלידינו הוציא 700,000 שקל באותו ערב. 700,000 שקל, כן. יש לי חשבונית שמורה באנשהו בטלפון, אם זה מעניין, אנחנו יכולים להגיע לזה. לא, זה ייקח הרבה יותר זמן למצוא אותה. כן, אני מניח. <laughs> אבל, אבל כן, אני מתכוון... אחי, לבזבז כסף זה... איזי פיזי? כן, זה לא משהו מורכב, אחי. אלף בחודש לבזבז 3,000 שקל ביום. אתה מרגיש סבבה לבזבז כאלה סכומים בחודש? אני בסדר, אני אמרתי לך, אני נהייתי צנוע, אני לא מבזבז כזה הרבה לאחרונה. משתדל שלא. למה החלטת להיות צנוע? כי אני חי כרגע בצורה רגועה, פשוט טעם מה שצריך, והכל בסדר. אני בחור צנוע סך הכל. כן? משתדל. אתה בחור צנוע בן אדם? משתדל. האינסטגרם שלך לא משדר את זה. יכול להיות. אז איך זה... כי זה טוב לעסקים אולי, לא לשדר את זה? אני מסכים שנותן מוטיבציה לאנשים, אחי. אני אומר לאנשים איך אני חי, ואם זה נותן להם מוטיבציה, אחי, אני שמח שזה נותן להם מוטיבציה. אני מסכים שנותן מוטיבציה לאנשים, האקדמיה שלי נותנת לאנשים את הידע, יש לאנשים ידע ומוטיבציה והם מצליחים בחיים. מה קורה עם אלה שלא מצליחים? לא מצליחים אחרי מה? אחרי שהם מצטרפים. אחרי הקורס כמה עולה היום דרך אגב? תלוי איזה, כרגע יש לנו איזו הטבה מסוימת שזו לשקל החוד תלוי. אם בן אדם אחרי שהוא היה בחודש הראשון בקורס בוחר להמשיך להישאר ולשלם, אז הוא יכול להמשיך לשלם ולהישאר במועדון. הוא יכול לתפור את כל הקורס הזה באותו בחודש הראשון ולסיים בשקל? אם הוא רוצה. אני בטוח שאנשים מרוויחים מספיק כסף מהקורסים כדי לרצות להישאר במועדון. מה עוד נותן המועדון הזה שלך? מה קורה בו בפנים? זהו, שלאחרונה פתחתי את מועדון המיליון הראשון, שזה מקום דיגיטלי לאנשים שרוצים להתחיל להרוויח כסף באינטרנט, וכולל את כל הקורסים שיש באקדמיית המיליון הראשון. בפנים יש 12 קורסים כרגע, זה תמיד מתעדכן לקורסים חדשים. יש שם הקהילה יחד איתי ועם כל התלמידים, אנחנו מדברים, עושים לייבים פעם בחודש, ונחמד לחלוטין. יש הרצאות כאן בישראל, כשאני מגיע לישראל ועושה הרצאות, הם מקבלים כניסה בחינם להרצאות. וכן, כל זה בשקל אחד מלבד לחודש הר אני חיית עבודה, בסדר? אתה מתאר לעצמך, יש לי חברה גדולה, מעל 20 עובדים, אני חיית עבודה. אם אני רוצה עכשיו להיות שאקל בדרופשיפינג, ואני לוקח את הקורס שלך בשקל, ואתה יוצא מקורת הנחה שאני לא אפס, ושיש בי, יש בי, מה שנקרא, את הרוח קרב להצליח בזה, אתה אומר שתוך חודש אני יכול להתחיל לעשות כסף כבר בדרופשיפינג? אני לא רק אגיד לך את זה, אני אגיד לך יותר מזה. אני אתמול הייתי ב... איך קוראים למשחק הזה? סנוקר. Okay. כן. אתמול הייתי בסנוקר בירושלים. אוקיי. Okay. והגיע אליי בח חרדי, בירושלים. Mm -hmm. אמר לי, מאיר, אני צרפתי לקורס שלך בשקל, ועשיתי 22 אלף דולר. זה מה שהוא הגיע אליי בסנוקר ואמר לי את זה. פשוט הגיע ואמר לי את זה. אז כן, אנשים מרוויחים גם מהקורס בשקל, ומרוויחים הרבה מאוד כסף. והעונג כולו שלי לעזור לאנשים להרוויח כסף באינטרנט. טוב, זה נשמע שאין יותר מדי איפה להפסיד. ואתה בטוח שאין איזה... אתה חייב להישאר? מה, אתה תפסיד שקל? אני לא יודע, אני מנסה להבין איפה מאיר מרוויח מכל החגיגה הזאת. אם בן אדם רוצה להמשיך להישאר... אתה הוא 100,000 שקל בחודש. אם בן, אדם, אם בן אדם רוצה להמשיך להישאר במועדון והוא בוחר לשלם אחר כך כדי להישאר במועדון, הוא יכול לבחור ולהישאר במועדון. כמה? 97 שקלים בחודש. נו, מאיר. אתה מוציא 100,000 שקל, זה אומר שאתה צריך להכניס 100,000 אנשים בחודש כדי לה להגיע ל... לא לה... כל הכסף שאני עושה הוא רק מהקורסים. אוקיי. אני מרוויח מכל מיני עסקים שיש לי באינטר אני לא מבין מה העסקים, כן, תחדד אותי רגע. כל מיני דברים, אחי. אתה חנויות, חנויות, חנויות באינטרנט, אפילית אני עושה. רוב הכנסת שלך באינטרנט, גם, מהרבה מאוד דברים באינטרנט. החברה שלי בדובאי עוסקת בכל מה שקשור לעסקים שלי באינטרנט. שמעתי עסקים באינטרנט, אני מנסה להבין מה הם עושים. גם הקורסים, גם הקורסים שיש לי. רגע, מאיר. אני עסק באינטרנט. אני מוריד חיילים במשקל, דרך הדיגיטל, הם מקבלים ממני ליווי צמוד, אני ד ימבה של ערך ותוכן, הם משלמים לי על זה ארגז כסף, אני מוריד אותם במשקל. מה העסקים שלך באינטרנט בסוף? מה התועלת שלהם, מה הם עושים? חנויות באינטרנט, בשיטת הדרופשיפינג, כמו שדיברנו קודם. סגור, אז דרופשיפינג זה המרכז של הבוכטותיאני? אפיליאט אתה מכיר? תחדד אותי. מכיר מודל אפיליאציה, כאילו חבר מביא חבר. כן, סוג של, אז אני עושה את זה בסקייל גבוה, כשעצמי, לא מפרסם את זה יותר מדי, ועל כל מיני עסקים כאלה שאני שומר על לא, אין סודיות. אפילו מעדיף להשאיר את זה בצנעה שלך עם... כן, uh... יש דברים... תראה, אני אמנם מפרסם את עצמי הרבה באינסטגרם, אבל יש הרבה מאוד דברים שאני שומר על עצמי לחיים הפרטיים שלי. אני אף פעם לא פרסמתי בחורות שאני יוצא איתן, אף פעם לא פרסמתי את המשפחה שלי. יש דברים שאני שומר לעצמי. אז כן. תמיד היית כזה... מפלטר את מה שאתה רוצה לשתף את העולם שלך? ברשתות החברתיות? כן. חיובי, כן. מה, זה בחירה אמיצה? אז לבחור להיות הבן אדם המפורסם הזה שכל בן אדם שאני מכיר, בנת ישראל רוצה... בסוף אתה יודע, אנשים חטטנים, הם יודעים, בן אדם מפורסם, הם רוצים לשאוב פרטים. אני, אני מפורסם בגלל האקדמיה שיש לי, זה אקדמיית המיליון הראשון. אני לומד מה שהיא עושה זה לא רק מועדון המיליון הראשון, היא עושה עוד כל מיני דברים שאפשר לפרט עליהם אתה מעוניין לשמוע עליה. בכל מקרה, כן, יש לי את האקדמיה. אני מפורסם בזכות זה שאני מוביל את האקדמיה, <laughs> ובגדול אני לא... אני לא ככוכב רשת או משהו, כן? זה מצחיק, כי בדיוק אתמול דיברתי על זה עם מישהו, כש... כשקניתי את הטסלה בישראל, זה היה לפני שהיה לי רישיון, ותפסו <laughs> אותי... אה, גנוב <laughs> אתה. <laughs> כן, <laughs> כאילו, לא, קניתי את הטסלה מה, לפני שהיה לי רישיון. אני... את זה אתה אומר, כן, אבל <laughs> תפסו אותי נוהג, ו... לכאורה. לכאורה, ו... זה מצחיק, יש את הפוסט הזה, שאתה מכיר את העמוד פוש פוש.יל באינסטגרם? מכיר. אז הם פרסמו את זה. אוי, לא. כן. הם פרסמו את זה, כוכב הרשת מאיר פיסינגר נתפס נוהג ללא רישיון נהיגה. עכשיו, כוכב רשת, אני אף פעם לא הגדרתי את עצמי ככוכב רשת. אני סך הכל בן אדם שעוזר לאנשים להרוויח כסף באינטרנט, ומשתמש ברשתות החברתיות כדי לקדם <laughs> ולעזור לכמה שיותר אנשים להרוויח כסף באינטרנט, ותוך כדי אני מרוויח, אז מה רע בזה? מעניין, אח ב׳, אם זה באמת שקל בחודש הראשון, אתם באים ללמוד ולהתפתח, אני תמיד בעד למידה. בין אם זה יעבוד, בין אם זה לא באמת שאין לי מושג איך, מה קורה שם בעומק של הדרופשיפינג, והאם דרופשיפינג באמת מת, אבל בשביל הניסיון, ואם אין מה להפסיד, אתה אומר שגם לא עולה כסף להתחיל את הדרופ עצמו? להתחיל דרופשיפינג לא עולה כסף. אני שומע אבל. לא, זה בלי אבל, אבל אם אתה רוצה... אני מתכוון, אם אתה רוצה, אתה יכול לשלם על תוכנות שיעזרו לך להתקדם יותר, אבל ברעיון לכשעצמו, הוא לא מודל שצריך לקנות דברים ולמכור אותם. המודל הוא לא צריך להשקיע כסף בשביל להתחיל להרוויח. ובלי לקנות את התוכנות האלה, אתה יכול גם בוננזה? אתה גם יכול להרוויח, כן. לקנות תוכנות, עשר דולר בחודש. אה, אוקיי, סבבה. אני מתכוון, אם אתה עם 100 שקל ושב, אחי, אתה יכול להתחיל לעשות רוב שתי אנשים תופסים את זה על קטנות, אחר כך אומרים, אמרת שאפשר להתחיל להרוויח בלי להשקיע כסף, אבל יש תוכנה שעולה 10 גולר. כמה, כמה זמן אני צריך ביום כדי לקחת מהיום מי... הראשון, ל... הראשון לאפריל, ב-30 לאפריל אני רוצה לעשות בוכטה. הכי הרבה שאתה חושב שאני מסוגל לייצר. Hey, כשאני התחלתי להרוויח, עשיתי את זה תוך כדי הלימודים. רגע, השאלה שלך הייתה, אני, כמה אני... זמן צריך לעשות את זה? בוא נגיד... כמה זמן צריך להשקיע ביום? כמה אני יכול, אני אשאל את זה ככה, כמה אני יכול להדפיס, אם אני עכשיו מ� נטו להתעסק בזה, פול פוקוס, לוקח קורס בשקל, המיליון הראשון, שם עשר 10 דולר על מערכת בת זונה, שתיתן לי אחלה בוסט מאחורה, ואיתך בצ'ט מתכתב לעזרה. כמה אני עושה בשלושים ימים? זה השאלה הכי פופולרית שאני מקבל. כמה זמן אני צריך להשקיע וכמה בדיוק אני מרוויח. כן. חושב שאם... אם היית קופאי בסופר, אז היו אומרים לך, אוקיי, אתה עובד עשר שעות ביום, אתה מקבל שלושים שקל שעה, ואתה עושה שלוש מאות שקל ביום. נכון. בחנויות באינטרנט, או בכל מה שקשור לעסקים באינטרנט, ואתה כבעל עסק, אני מניח שאתה יודע, זה תלוי בהרבה מאוד גורמים. אם אני אגיד לך, אתה עובד איקס זמן, ואתה עושה איקס כסף, אז זה אומר שאני שקרן. זה לא יכול להיות דבר כזה. כשאני אומר לך, אתה עושה איקס זמן ואיקס זה, ואתה עושה בדיוק ככה וככה. זה תלוי בהרבה מאוד דברים. יכול להיות שעבודה שלך תיקח שלוש שעות, לי תיקח חצי שעה. יכול להיות שעבודה שתיקח לי שלוש שעות, לוקח לך חצי שעה. אז זה נבדואלי פר בן אדם. אני לא יכול להגיד, אוקיי, כולם תעצרו הכל. אם אתה עובד שעתיים ביום, אתה עושה ככה וככה. אני יכול להגיד לך שתלמידים שלי שעובדים שעתיים ביום, כן יגיעו למחזורים של 10-20 אלף דולר, וזה נמצא וואלה. כן. אתה יכול לעבור על האיילדס באינסטגרם שלי, יש לי שם שמה... אולי 1,000 או 1,500 תלמידים שפשוט מעדכנים אותי כל הזמן כמה הם מרוויחים. יש שם תלמידים שעושים 20 אלף דולר, 30 אלף דולר בחודש. תלמיד שיביא ממכירה אחת 35 אלף דולר. זה קיימים... מה הוא מכר? כלב מקקי וזהב? מה הוא מכר? הוא מכר מחשב לקריאה של ביטקוין. וקנה אותו מאלי אקספרס? אין לי מושג מאיפה הוא קנה אותו. אבל... אתה יכול גם סתם להביא משהו משלך ולשים וזה נחשב... אתה יכול להביא את זה אבל... מכל, מכל אתר. דרופשיפ כל אתר שמוכר כל דבר, ולהעלות את זה ל-eBay, תחת, תחת אותו הרעיון. במה אני צריך להיות טוב כדי להגיד העתיד שלי בדרופשיפינג? במה אתה צריך להיות טוב כדי להגיד שהעתיד שלך בדרופשיפינג? כן, מה הכישרון שאם יש בימי. לי אותו, אני אומר, וואלה, עכשיו אני נכנס עמוק בדרופשיפינג הזה, שם אני מביא את המכה. כי עכשיו הרבה חיילים מחפשים את עצמם. בוא, הם מתים לדעת מה היה העיסוק הבא שלהם, הם מתים לדעת איך הם יביאו את הכסף הגדול, אתה אומר שהכסף הגדול נמצא בביטקוין, ב, סליחה, בדרופשיפ למין דרופשיפינג ממתאים? כן. אני חושב שהאוכלוסייה שזה הכי יתאים לה זה חיילים, דווקא אני לא ידעתי שאתה מתעסק בנוגע לחיילים, אבל ספציפית... כל כבודי פה. אני לא התאמתי את עצמי. לא, זה רק אני, אה... למה מה? ירוק זה לא צבאי? הבנתי. כן, אוקיי. אז כן, כרגע יותר קשה להיכנס לתחום מתחת לגיל 18. וואלה. לעומת מה שהיה פעם. למה? שמעו עליך? <laughs> ספציפית, הם שינו את מערכת התשלומים שלהם מפייפל לפיונר, פיונר יותר קשה להיכנס מתחת לגיל 18. <אח> לא שפייפל היה קל, גם אני, היה לי מו הרבה מאוד בעיות עם מתחת לגיל 18, ותמיד יש בעיות כאלה ואחרות. אבל <אח> בנאדם שמעל גיל 18 ורוצה להתחיל להרוויח כסף מבלי להשקיע יותר מדי, <אח> <אח> דרופשיפינג בייבי לדעתי זו הדרך הכי טובה, ולא רק הדרך הכי טובה להתחיל, אלא היא גם פותחת לך דלתות בכל מה שקשור לעסקים באינטרנט. כלומר, אתה מתחיל ללמוד על משלוחים, אתה מתחיל על ניהול הזמנות, על איך עסק עובד, על איך עסק מתפקד. Mm -hmm. ויש לי הרבה מאוד תלמידים שהתחילו בדרופשיפינג באיביי, ועברו דווקא לתחומים אחרים, ופתחו עסק משלהם בתחום אחר לגמרי, אבל הדרופשיפינג הדרופ באיביי, הביא להם את הסיפתח הראשוני, וזה הסיפתח הטוב ביותר שבן אדם יכול לקבל לגבי עסקים. כן, אבל זו לא השאלה ששאלתי. לא שאלתי, לא שאלתי לאיזה קהל יעד זה מתאים. יכול להיות מגניב לחיילים באמת שהם לא קרביים עכשיו, ו וכל היום ב רצים בג'בלאות, איזה זקן, באתי לצאת. כל היום רצים בג'בלאות, לאיזה סוג אנשים זה מתאים. זאת אומרת, אני צריך להיות איש טכני, אני צריך להיות, אה, צריך להיות איזשהו כישרון מסוים ב במחשבים, ב בחיפוש, בקריאייטיב. היתרון שלנו זה שאנחנו מלמדים אנשים מאפס ועד מאה. אתה לא מחפש שום קישור, כל בוק יכול עכשיו לפתח? בן אדם לא צריך להגיע עם שום ידע מקדים כדי להתחיל להרוויח כסף באקדמיית המיליון הראשון. אבל? כי יש יותר טובים אבל... ופחות טובים, איך אתה אין מבטא אין אבל... יש בן אדם? ש... אבל, ש... אם יש בן אדם שמגיע ואין לו ידע והוא מגיע לומד ולא עושה כלום, כמובן שהוא לא יצליח. אם יש בן אדם שמגיע ומגיע ולומד ונרשם, לומד, משקיע... אני לא ראיתי בן אדם לא כזה, לא... אני לא ראיתי בן אדם שלא הצליח. זה לטו לא פקטור של זמן, אתה לא צריך להיות כישורים. זה פקטור של רע. השקעה. ת... מה זה זמן? תעמוד מול המחשב ולא תעשה כלום? בן אדם שמשקיע, עובד, עושה את מה שצריך, לא ראיתי בן אדם כזה שלא הצליח. יש כמובן אנשים שמצטרפים לקורסים, ואחר כך לא מגיעים ולא לומדים, ואומרים, רגע, למה זה לא עובד לי? זה לא אתה קונה קורס בשקל ומקבל מיליונים לחשבון בנק. אתה מגיע ואתה לומד איך להרוויח מ תשמע, זה בהחלט עולם מעניין. תמיד עפעפת מעליי כזה, כל העניין של הדרופשיפינג, שמעתי על זה עוד כשאני הייתי חייל, ותמיד המחשבה הראשונה שהייתה בראש, דרופשיפינג מייט, כבר אין לך מה להיכנס לזה. שמחתי ממש לשמוע על זה. שמחתי לשמוע שזה עדיין חי, אחי. נהניתי גם להכיר אותך. אני חייב לציין, אקדמיית המיליון הראשון, היא לא רק מתעסקת בדרופשיפינג באייביי, אפילו שהיה לנו כאן דיבור גדול על דרופשיפינג באייביי, אלא זה האקדמיה שמלמדת את כל ושוב אתה מכניס אותי פה לפינה אפורה שאני אתה יכול להיכנס בבית. ולראות אותם, אתה יכול לפתוח עכשיו במחשב. בין אם זה, אוקיי, נתחיל, בין אם זה, בין אם זה דרופשיפינג באי-ביי, -E בין אם זה דרופשיפינג בשופיפיי, בין אם זה קריפטו, בין אם זה NFT, בין אם זה שיווק דיגיטלי. אתה מתעסק גם בזה? אני גם מתעסק בדברים האלה, אבל וואלה. ב... אבל זה לא הדברים שאני מלמד באקדמיה. אני, יש לי אנשים, כדי, אני מאמין שאתה לא צריך לדעת בחיים, אתה לא צריך בחיים, אני מאמין שבחיים אתה לא צריך להיות הבן אדם הכי טוב בכ טוב בכל תחום ותחום. מה שאני עושה באקדמיית המיליון הראשון, זה אקדמיה שיש בה הרבה מאוד קורסים, שאני מביא את המרצים המומחים ביותר בעולם בתחומם, mm -hmm. והם מגיעים ללמד אנשים איך להרוויח מאותו תחום שהם כיום מרוויחים ממנו. אז אני מלמד באקדמיה שלי את דרופשיפינג באי-ביי, אבל יש לי בן אדם מומחה מאוד מנורבגיה, שהוא מגיע ללמד קריפטו, הוא מקצועי מאוד בקריפטו, הוא עושה הרצאות באו"ם לגבי קריפטו, אחד האנשים הגדולים ביותר בתחום. והוא מגיע ומלמד קריפטו. יש לי עוד אנשים שמלמדים איך להרוויח כסף מעריכת וידאו. עריכת וידאו זה תחום שאפשר להרוויח ממנו. כסף אמנם פחות, אחי, לא ידעתי, תחום... אוקיי. כן. אני ממש ראיתי בטוח שזה נטו דרופשיפינג. זהו, כי, כי גררת אותי לדיבור על דרופשיפינג וכזה... ככה, אני גורר. כן, אמרתי, אוקיי, אני יכול לפרט לך, כי זה תחום שעדיין אותי. עובד. הנושא כן, כי זה תחום שעדיין אותי. עובד, אין בעיה, אפשר לדבר עליו, אבל הרעיון של כ לוקח, אני, אני, אני לא עושה את עוסקים, מה שאני עושה, אני לוקח אנשים שיש להם את הידע שהם מיליונרים כיום, רובם מבוססים בדובאי, והם מגיעים ונכנסים לאינטרנט דרך הפלטפורמה שלי ומלמדים אנשים אחרים להרוויח כסף בארץ ובעולם. חיברת לי הרבה נקודות על האפילי ועל הדובאי. בנדר, אני לומד מהם, מה שאני יכול, כן. מגניב ממש, אחי. כן. אתה יכול להיכנס לאתר ולראות את זה. זה נקרא אקדמיית המיליון הראשון. זה אתר שכל הדרכים להרוויח כסף 아, באינטרנט. הנה מר צנוע, בבקשה, רגע. מר צנוע יוצא מ... מה זה? איזה רכב זה? שוטף אותי? רולס רויס. Mm, יפה מאוד. בוא'נה, היית קטן פה יותר. Um, כן, אני מניח. אוקיי, okay, okay. אז מה רצית להראות פה? כאן יש את הקורסים, כמו שאתה יכול לראות. Mm -hmm. יש כאן כל מיני קורסים להרוויח כסף באינטרנט, אוקיי? Okay. וכרגע כולם כאן... יושבים שם בשקל. כאן... לא, יש מועדון אחר. שכולל את כל הקורסים בשקל, זה מין מנוי. כרגע זה קורסים, חד פעמים, בן אדם מגיע, קונה, הקורס נהפך לשלו. אוקיי, okay, הבנתי, ובקורסים האלה אתה מלמד אותו איך להרוויח כסף באינטרנט? או שאני מלמד, או שאנשים אחרים. זה לדוגמה קורס הקריפטו שלנו, <laughs> מועבר על ידי מרצה שנקרא שון מוניר, כמו שאתה יכול לראות. המרצה הזה הוא מומחה בקריפטו, הוא מעביר קורס על קריפטו ו-NFT. כמו שאתה רואה, זה כמו היוזר שלו באינסטגרם, תחת הפלטפ <laughs> אנשים מגיעים מרחבי העולם ומגיעים ללמוד. מגניב? כן, כמובן שזה גם באנגלית, אחי, כל הפלטפורמה. אני, אני, אני באמת, אה, אין לי מושג, בסדר? מי האנשים האלה? לא מכיר את השמות שהראית לי פה, אין לי מושג מה רמת תוכן שלהם, אבל אני חייב להגיד לך. אתה מכיר אותי. לך. אני מכיר אותך, והפן וה, היזמי שלך מפליא אותי, אחי. מטורף בעיניי. הדחיפה שלך ל לעוד, והדחיפה שלך להקים עוד ועוד עסקים, ולהגיע כאן לפודקאסט הזה, ולחשוף ברשת את אותך, ואני מניח שאתה יודע שהרבה, בסוף אתה מול כולם, והרבה מדברים עליך, וזה לא תמיד כיף להיות כזה פופולרי, ושאתה תמיד נמצא בשפה, או שמישהו מעלה אותך עם הטסלה החדשה שבדיוק קנית על גרר, וכל הכבוד לך על ההקרבות האלה. יש הרבה הקרבות בדרך כדי להגיע לפסגה. היה כיף גדול לארח אותך, חבר יקר. לא נהניתי מאוד איתך, וזהו. זה היה הפרק השביעי בפודקאסט שלנו, האחרון במקלחת. מקווה שנהנתם. הפרק הבא הולך להיות הפרק האחרון עם אורח סופר מיוחד. תחכו ותצפו מזה. שיהיה בהצלחה.